שלום לכולם, אנחנו בסדרה של דיפלציה, עד בועות פיננסיות. אנחנו בפרק הראשון נסביר מה זה דיפלציה ואיך הרחבה מוניטרית יכולה לסייע בטווח הקצר למשק. אז מה זה דיפלציה? דיפלציה כאשר המחירים במשק יורדים בגלל היעדר ביקושים לתוצר. זה יכול להתחיל מכך שהצריכה פרטית יורדת מכל סיבה, יכול להיות משינויים דמוגרפיים, יכול להיות מירידה בציפיות להכנסות עתידיות גבוהות יותר, אז אנשים מצטמצמים, מקטינים את הצריכה שלהם, זה גם יכול להיות מהלוואות רבות שגורמות לכך שיש תשלומי ריבית גבוהים ואז לא נשאר הרבה כסף לצריכה, אז הצריכה הפרטית יורדת, גורמת לכך שלמעשה הביקוש המצרפי קטן, ואם הביקוש המצרפי קטן, אז גם התוצר קטן, נוצר לנו עודף היצע של המוצרים, וזה יכול לגרום לירידת מחירים. אנחנו ראינו את זה בשנות ה-90 ביפן, ועכשיו אנחנו רואים את זה בסין, כשיש לנו למעשה דיווח על ערים שלמות, שלמעשה יש שם ירידת מחירים גם של נכסי נדל"ן וגם של מוצרים רבים. אז מה אפשר לעשות כשהמחירים יורדים ויש דיפלציה? אז הממשלה פה יכולה להיכנס למעורבות ממשלתית. אז יש לנו הרחבות פיסקליות שניתן לטפל בבעיה של דיפלציה, אז הממשלה יכולה להגדיל את ההוצאות שלה, הממשלה יכולה גם להוריד מיסים, אבל מה הבעיה בתוכנית כזו של הרחבה פיסקלית במצב של אבטלה ודיפלציה, שלמעשה קשה נורא להשפיע במיידי על התוצר, וגם צריך לממן את הגירעון שנוצר בעקבות הרחבה פיסקלית או הורדת מיסים. אז יש לנו ירידה בחיסכון הממשלתי, שזה גם משפיע על אופן המימון של הגירעון או של הפתרון הזה. אז מי שיכול להיכנס פה לתמונה באופן מיידי זה מדיניות מוניטרית. מה עושה מדיניות מוניטרית? מדיניות מוניטרית זה הדפסה של כסף, אז למעשה הבנק המרכזי נכנס פה לפעולה, יש לנו הרחבה של N. N גדל ואז M חלקי P גדל, וזה אמור להוריד את שער הריבית במשק, וזה יכול לאושש את ההשקעות, וההשקעות יכולות לגרום לכך שהתוצר, הביקוש לתוצר יעלה והתוצר יעלה. אז זה הרחבה מוניטרית שיכולה להיעשות במצב של דיפלציה. אנחנו רואים את זה למשל במישור של RM חלקי P, שוק הכסף. אז מה שאנחנו רואים, אם זה שער ריבית, וזה M חלקי P, אז זה הביקוש לכסף, L של Y0, זה M חלקי P, זה רמת הריבית ההתחלתית. אז מה המשמעות? זה נקודה A. אז מה המשמעות של הרחבה מוניטרית? המשמעות של הרחבה מוניטרית שהיצע הכסף גדל, M חלקי P, שער ריבית יורד, ולמעשה זה הפעילות של הבנק המרכזי להגדיל את היצע הכסף. אז גידול בהיצע הכסף הוא טוב לטווח הקצר, הוא מוריד את שער הריבית, מעלה את ההשקעות הריאליות במשק. אבל איך הבנק המרכזי מממן את ההרחבה המוניטרית? הוא מממן את זה באמצעות או הנפקה של אגרות חוב, או למעשה שהוא רוכש אגרות חוב בשוק החופשי, ואז באמצעות זה הוא מגדיל את כמות הכסף במשק. אז הבנק המרכזי יכול, כדי להגדיל את M, הוא יכול למעשה לרכוש בונד מהשוק החופשי, ועל ידי הרכישה הזו הוא מזרים כסף לבנקים, מזרים כסף לציבור, ובאופן הזה כמות הכסף במשק גדלה. יש לזה השלכות, את ההשלכות של הגידול בכמות הכסף אנחנו נראה בפרק השני של הסדרה הזו.